חזק. כן? מה קרה? מה עושים האלה? זה לחץ. טוב, תשמע, קרנל, אין מצב. לא ירד רוורס פה. קרנל, תקשיב, זה רק למשוך אותו, מקדימה. מקדימה, למשוך. מה למשוך? שידרדר אחורה כבר, מה יש לו להפסיד? למה? תן לו להתגלגל אחורה! הוא הולך להיכנס לעשות סלטה לצד. איך? קרנל, בוא תעזור לי, אח. איזה חול! איזה חול! חבר לו את זה, חבר לו את זה, לבב הקדמי. אתה הולך לגרור אותו? בטח. מה, הוא התחפר? לא, הוא הולך לאבד את הקדימה. גם בשבילי זה סיפור מהתחת. כן, בטח. לא, זה סיפור כי אין לי זווית גרירה בכלל. למה אתה לא עולה למעלה ומושך אותו כבר? אני משם? תעלה למעלה. קרנל, אתה יודע איך לגרור אותו? כן.